אני זוכר כשהיו הולכים לבחירות, אז גם אמא וגם אבא היו לובשים בגדי שבת, וזה הם לא היו הולכים באמצע שבוע עם בגדים כאלו, כי לא היה להם הרבה בגדים, אבל לבחור לכנסת של מדינת ישראל, זה היה בשבילם איזו חגיגה. זאת אחת הסיבות שלאחר שהיא נפטרה, לקחתי על עצמי והוצאנו תפילות יום העצמאות ויום ירושלים, כפר הרואה. פה התפתח הנוסח, התקבל הנוסח שלנו, שאומרים הלל עם ברכה גם בערב. טוב להודות להשם. זה היה המוטו שלהם בחיים. והשיר שהם שרו כל שבת, ואפילו מעבר לזה, זה אלי אתה ועודך. אלי אתה ועודך, אלוקה ירוממך. אלי אתה ועודך, אלוקה ירוממך. כשסוף סוף הכריזו האומות המאוחדות על ההיתר להכיר במדינת היהודים, באמצע הלילה ההורים העירו אותנו עם הפיג'מות, כמו שאנחנו יחיפים, רצנו כולנו לכיכר הכפר, והיו שם ריקודים עד כלות הנשמה, וכולם הדמעות זלגו שם, זה פשוט היה מרתק, מרתק. ואני זוכרת שהלכנו בחזרה, אז אמא שלי אמרה, תראי מה זה נראה לי, שברגע שתקום המדינה אז ככה. לא צריך משטרה, כי כולם, אנחנו הרי, רק אנחנו. בית סוהר ודאי שלא, ובית משפט, את מי ישפטו אותנו?